ווטקינס בוקס, חנות הספרים המיתולוגית כאן ליד כיכר פיקדילי בלונדון. שימו לב, חנות שנושאת את המקום הזה משנת 1894. ספר חדש של קונטנטו יוצא כאן לאור, ג'ונתן in the kingdom of mud balloons, מחבר שמגיע כיום לחתימות, לשיחות בחלון הראווה, ספר שנותן כלים חדשים איך לנהל את הרגשות. חדשים, אבל כלים הכי טבעיים וישנים שישנם לכל ילד, בכל שפה, בכל מקום בעולם. הפטנט שבאמצעותו ניתן לנהל את הרגשות, את המחשבות, ולצבוע את המחשבלונים, את הבלונים בצבעים הללו שאנחנו בוחרים בכל רגע ורגע. בואו ניכנס לחנות ביחד. אני רוצה לא לעבור. טוב.